האם ברקס הופך אותי למהר יותר או מאט אותי בסך הכל? בואו נסתכל על פניית פרסה סטנדרטית ונגיד שאני מגיע אליה ב-150 קמ"ש. אני לא עוזב את הרגל מהגז, אני לא בולם, אני רק מסובב את ההגה. כולנו יכולים להבין שהאוטו ימשיך ישר. הוא לא באמת יצליח לפנות. זה מה שנקרא תת היגוי. לאוטו שלי אין מספיק אחיזה בשביל להתמודד עם המהירות. עכשיו, אפשר להבין שיש פה איזושהי מין מלחמת כוחות. מהירות כנגד אחיזה. ככל שתהיה לי יותר אחיזה, אני אוכל להתמודד עם יותר מהירות. עכשיו, ממה מורכבת אחיזה? אחיזה מורכבת משני דברים בסופו של דבר. הדבר היחיד שמקשר בין האוטו לקרקע הוא הצמיג. עכשיו, ככל שיהיה לי יותר אחיזה על הצמיג, אני אוכל להתמודד עם יותר מהירות, אותו דבר. האחיזה של הצמיג מורכבת משני דברים. אחד, כמה שטח מגע מהצמיג נוגע בקרקע. כשהצמיג ישר, הכי הרבה שטח מגע נוגע בקרקע. זאת אומרת שככל שאני סובב יותר ויותר את ההגה, יהיה לי פחות ופחות אחיזה. הדבר השני הוא מה שנקרא משקל יחסי. ככל שאני אפעיל יותר משקל על הצמיג, יהיה לי יותר אחיזה. אז כשאני לוחץ על הברקס,